את זה אתה כן מנגנים. תבע שנייה, תבע רביעי, תבע שישי מנגנים. ואז לא מנגנים, לא מנגנים, לא מנגנים, לא מנגנים, חוזרים. תגנו לי את הפרזה הזאת, בבקשה. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. ניכנס שם, מישהו טעה שם, אני לא יודע. חבר'ה, יש מישהו פורש? ביטון, הערק הזה יהרוג אותי. בחייה, באמת. תחזור כמה שקורה, אני רוצה לשמוע משהו. יאבה, חלק ממני, זה ארדיס?